שלום חברים, כאן אלי צ'אנל ופה מדבר אור ויש איתי אורח נכבד שנקרא יובל. היי. אנחנו הולכים לשחק במשחק מפחיד הנקרא The Forest. תהנו מהסרטון. לבינתיים יובל הולך לשחק, אני אצטרף בהמשך. ביי. אתם יכולים לקרוא, אנחנו נשאיר לכם את זה. לבינתיים יובל יישאר איתכם. קוראים את זה? והנה המשחק מתחיל. שלום, מה נשמע אתם? בואו נתחיל במשחק. אתה צריך למצוא פה עצמות, אוקיי? אוקיי. עצמות יש מעבוד באדום, חץ עליהם אי. אוקיי. בוא נראה. בוא נראה לך סתם מטייל ביער, חשוך, מפחיד. אולי יש מפלצות, אולי חייזרים. אי אפשר לדעת. עצמות. עצם. איפה את העצם? זה הולך לקחת הרבה זמן. יש שם משהו, הוא יכול לבדוק מה זה. טוט. אגיד לכם את האמת, אני מת מפחד כי ראיתי משהו עכשיו. מה? איך הבקתה היפה הזאת, שהיא לא מעוררת חשד שיש בה מפלצות, חייזרים וכל מיני סוגים של בהמות. נתחיל ללכת. יש פה פתק. בואו ניתן לכם קצת לקרוא את זה. אוקיי, סיימנו. בואו נמשיך. אתם אוהבים דגים, אני רואה. הייתה מלאה בדם. וואו. אל תדאגו, זה רק משחק, אין דבר כזה באמיתי, אני חושב. אין פה כלום. אנחנו סתם מסתובבים ביער עם בן אדם שהוא צולע, אבל אין מה לעשות. יש שם משהו אדום. ואיך לבדוק את זה? יש כאילו ימין שמאלה. יש שם עצם. שיט, מה אני נפלתי עכשיו? איזה מה קרה פה? מה זה? כן, עצם. ממשיך לחפש. לא, מה הוא נופל על מים הדביל הזה? גם ככה הוא רוצה לצחות. וואו. מה יש לו? זה רק מטומטם הביאו לנו. לא רוצה שנלך לשם, בסדר, אני לא אלך לשם. אני
נחזור למקום הקבוע שלנו. ליער מאפן והלא מפחיד הזה. בוא נסחה לנו, נסחה. זה ולבלת אותי. בסדר. לא. לא קופץ לך קוראים? לא. אתם הלכתי בבקתה כזאתי. אוקיי, כן, לא חשוב. תצטרף שלה לי נוחות. המשחק היה נמוך. טוב, אנחנו בינתיים בתוך המים, מסתכלים, נחים. מרטיבים אותי בדרך. רגע, לאן הולכים פה? אני חיפשתי, מה אני תקוע בינתיים במים? לחפש יציאה. הייתה פה עצם. הלכתי משם. אמא. אני מפחד. אמא. מי זה היה? תזדהה הכלבה הזאת. עץ צפרדע. אני מדבר, אני עוד מת מפחד. מה, לא יודע, בדקתי אותה? אין שם כלום. היה שם אבל פתק. כן. אני הולך פה בינתיים לאש החמה והמחממת. אתה הולך לשם, אחורה. אתה מסתובב בבסתם, מסתובב בבסתם. אתה בטוח? דינה אותו מסריח. בוא נמשיך לטייל. מה זה? אני לא פה מוצא פה שום עצם. אמא! לא! אין לי סיוטים בגללך, אור. גם אמרתי שיש לי $1,000,000 ויש לי? לא. תמשיך לשם, מה אתה לחפש אותה? אני רוצה לראות אותה, היא יפה. זאת הייתה שחורה. היא שחורה, מה פה היא תמות. חשבתי בסך, שסבדתי. מה יופי יותר. בוא נמשיך לזה. לשביל הזה? טוב, בוא נלך אליו. תפסיק, אתה מלחיץ אותי. מה איתך? היינו בה לפני רגע. רואה? זה עם הגנרטור המסריח. זה עם הגנרטור המסריח. אחורה. מה לא משם? זה היה שם את הנער הזה.
מה זה השחקן הצולע הזה שהביאו לנו? הנה. שמאלה נלך. שמאלה הנה שמאלה הולכים. אותו שמאלה הנה אותו שמאלה הולכים. ראית? ראית? מה כזה? ראית? נראה לי. לא, לא. וואו. זה פשוט דבר יפה. להיות ככה בכל יום. ללכת פה ביער. החשוב. זה ממש יפה. וואו, נשמע נפלא. כמה אפשר לחפש את עצמות? כמה? אוקיי, אני חזרתי לתצלות. לשידור. צריך ללכת. רק שיפט. מה זה? לא? שיפט? מה? לא, זה כלום. מי אתם? איפה? זאת הדבר הזה שלנו? כן. ניבלת. איפה אתה רוצה? אתה יודע, זה רגיש שאני אקבל עוד שני התקף. כוסימה של הרוח הזאת, מה עשיתי לה רע? עצם של יד. יש. נמשיך ללכת? טוב. יש שם משהו. נוטי, ראית אותו? אני מפחד. אור, אני מפחד. איך שניבלת? בטח תחסוך קטע הזה שניבלתי אולי. לא יודע. אני ראיתי אותו עוד פעם. מה עכשיו אתה יכול לעבור בפס? יש כזה מקומות שאי אפשר לעבור. שלום אצל הפלא. אני רוצה לעבור. שם? לא שם, שמאלה. לא מנדולך. לא, זה לא מוביל אותי. הנה, שם תמצא. אני אלך לשם. גם אתה ראית את הרוח הזאת שם על האבן, נכון? כן, תלפיס אותו לראות כלבה. היא כלבה. הלך אחורה. אני לא רואה, אני עיוור! אני לא רואה! לך אחורה. אני הולך! נתקעת בזה משהו. תסתובב. אני לך הולך, לשם. אני לא הולך, אני עיוור, הצילו. אמא! איזה רוחת זונה הזאת? לך משם. אני לא מצליח, אני לא רואה. אני הולך. רוח מטומטמת, עושה אותי עיוור, מה עשיתי לה? עשיתי לה משהו רע? אתה רואה משהו? שרמוטה. יו. אתה רואה משהו? טוב, הוא היה בן אדם טוב, אתם יודעים. טוב, כנראה שנפסלנו.
בהתחלה. חוץ מה. מלא! אמא, תעשה לי... טוב, כנראה שנסתלנו, נצטרך לסיים כאן את הסרטון. יאללה ביי, תנו בלייק, בסאב, אני מקווה שנהנתם. תרשמו לנו על עוד שמות של משחקים שאתם רוצים שנשחק.